המשיחו בכל נפלאותיו. בתל אביב. שמה באיזה פינה. צמחו גדולי המקובלים הנסתרים. הסנדר הקדוש. עם יעקב רבי קובל אבא שלום. סנדר שהראש המקובלים. חזוני שהיה בא אליי ללמוד תורה. סנדר, עובד ביום, בלילה, אחרי הצהריים הכל סגור. לומדים באור יקרות. קבוצה של מקובלים נסתרים, שם גדלו. החיית, הצייר מיפו, רבי ליאון. ועוד, רבותיי, אחד מהקבוצה הנפלאה, רבי יוסף וולטוך עליו השלום. יהודי שחי בדירת חדר, בלי מיטה, רק על ספסל. סיפר אחד, נכנס טיפה לחדר שלו בטעות, הוא לא רצה שיגזו. רק ספרים, וכל הספרים שם, פתחתי, יש הגאות, מה שהוא היה כותב כל הזמן. ענק בקבלה, ענק בסוד. ענק שבענקים היה. היה מגיע לבי אבו חציר, היה מגיע אליו קבוע, היו חברים טובים, היה יודע מתי הוא מגיע אליו. פונט בוקר היה מגיע אליו. היה קשר גדול. בבא סאלי, לפני שנפטר, הוא קרא לו. בבא סאלי, לפני שנפטר. אמר לו, אני אלך מהעולם. יהיה אחד במקומי, אחד בתל אביב, עובד בניין, לכו אליו. עובד בניין בתל אביב? לכו אליו? מי זה? זה היה אברהם פיש, הרב אברהם פיש, אבא שלו. אברהם פיש המפורסם. מי גילה אותו? רבי יוסף וולטוך, בא אליו, זה אתה, אתה. ואז השמש סיפר שאבא סאלי מגיע אליו, מגיע לתל אביב, הולך איתו, לומד יחד הרבה זמן. פלא פלאות, עולם שלם של מקובלים. פעם אחת. הוא נסע עם מישהו לטבריה. התפלל, קבוצה. יוסף וולטוך עליו השלום. ברבן הנס התפלל, עוד מקומות, צפת. הוא אומר לו, לנהג, תשמע, בוא נתפלל אצל רבי עקיבא, הוא מחכה לנו. בוא נלך עוד סביב רבי עקיבא, מחכה לנו. כבוד הרב, אין זמן, צריך לנסוע לירושלים. אני אומר לך, הוא מחכה לנו. אני לא אחראי. הרב, פעם אחרת, לא עכשיו. נו. הוא מנסה לצאת מטבריה, בעל הסיבובים, המכונה עשתה סיבוב, התהפכה לשתיים. התהפכה. ולא קרה להם כלום. אמרתי לך, שהוא מחכה לנו, תחזור בחזרה מיד. חזרו בחזרה, ניצלו בראשם, אתה רואה עכשיו בסדר גמור. הוא מחכה לנו רבי עקיבא, אתה חושב שככה זה הולך בצורה פשוטה מאוד? איזה עולם של קדושה. דרך אגב, ידוע בירושלים, היה הולך ערב ראש חודש לרשב"י, קבוע. אין קבוע רשב"י, שם זה קבוע ברשב"י. ובראש חודש, הולך לכותל, לא שיהיה הכותל בידינו, עוד שאצל ירדנים הכותל, אצל ירדנים מהכותל, היה הולך קבוע, קבוע. נכנס לכותל, הוא רואה ולא נראה, קבוע. היה לוקח את הפתקים מכל המקובלים, להתפלל, איפה? איזה כותל? אצל ערבים, היה נכנס, מערב ערבים. זה עולם גבוה מעל גבוה, עולם גבוה. פעם היה בתל אביב, בא אליו יהודי עשיר מאוד, יש לו תחום תכשיטים בתל אביב. אמר לו, אני אקח אותך איתי. אמר לו, בוא נסע לנתיבות, עכשיו תסוע בבסע לנתיבות. טוב, אמרו לו בדרך, לא, בוא נעשה סיבוב, נלך לשמואל הנביא. למה? ככה, שמואל הנביא ילך. מה הסיבוב אחר? הוא מספר העשיר הזה. בוא לשמואל הנביא, הוא נכנס בפנים, התחיל להתפלל. ולצעוק, לצעוק. ואת האנשים הוקעו בסנוורים. הוקעו בסנוורים. מה הוא רוצה בכלל? הוא צועק, את האנשים הוקעו בסנוורים. על המלאכים באו אצל צלות, הוקעו את האנשים בסנוורים, שלא יראו כלום. והוא צוחק. נגמר התפילה, חוזרים בחזרה. אחת הבוקר, מה מתברר? חנות תכשיטים של אותו אדם, באו גנבים, לפרוץ, שודדים את החנות, לא ראו כלום. לא ראו כלום, שם מפתעות והלכו. נכנסו, לא ראו כלום. אז הוא הבין שהוא בירך ואמר, את האנשים הוקעו בסנוורים. אז הוא בא אליו, כבוד הרב הצלת אותנו. הוא חייך, בסדר, בסדר, בסדר. רבותיי, והם חיו, הם עשו מעולם הזה צחוק קטן, כלום. לא דיבר להם שום דבר. כלום! הגוף הוא גוף, אבל הנפש שלהם. אל העולם הנסתר של המקובלים. במאיר היה אפשר מפטר בפסח, הוא נפטר חודש אחר הבידוק. היו לא קשורים, נפטר אחר הבידוק, חודש אחר. יהי רצון רבי יוסף וולטוך להגן עלינו, על כל ישראל אחינו, וכן יהי רצון ונאמר אמן.